להגיד, את לא אומרת, את לא שואלת שאלה, רק אומרת. מה את רוצה להגיד? אמירה עצמה בשאלה. לא נעים לשאול שאלה. ככה, הייתי קצת מתעצבית כל הערב הזה. את מתעצבתת? כן. אוקיי. הזכרת. ואגב, אני, מה שאת לא יודעת, שכל הערב הזה, אני בכלל התעצבתי עליך לבדוק איך את מתעצבתת. אני ראיתי. לא, רק שתדעי שזה כאילו היה במקביל העניין. נכון. את מתעצבתת? אנשים פה, זאת אומרת, מקבלים מרשמים ממך. מה, לא שמעתי מה אמרת. אנשים מקבלים מרשמים. מרשמים. תעשה ככה, תעשה ככה, תעשה ככה. נכון, נכון, נכון. מחר מבואות משהו חדש, עוד פעם מרשמים, תעשה ככה, תעשה ככה. נכון, ככה, מה רצית שנעשה? אתה רעב, אתה הולך לאכול, ותהיה רעב, ולכל פעם לאכול. נכון? רגע, מה זה אומר? היא לא שאלה שאלה. מה זה אומר לך? איך את חווה את זה? לא משנה, איך את חווה את זה? מה זה אומר לך? מה דעתך על זה? לי זה אומר ש... מה האלטרנטיבה? מה יכול להיות אחרת? יש לנו כל כך הרבה זמן? יש, יש. אני חייתי עליו, מה זה אומר? אלטרנטיבה זה לעבוד עם אנשים שהם יצטרכו למצוא את התשובות בתוך עצמם ולא להגיד להם. אבל הם עצלנים, אין להם כוח לחפש. אבל זה התפקיד שלך, אתה יושב פה בתור למי ש... לא, לא, אני אסביר לך. כשאת הולכת לקראת מנורה, הכי טוב זה היה שבמקום לתת לך מנורה, ייתנו לך הוראות ייצור, ולכלכת תקני את החומרים ותייצרי את המנורה לבד. מה דעתך על זה? כשאת הולכת לקנות נעליים, יביאו לך את החומרים, תקני, תתפרי, לתפור, גם את החוטים תכיני, גם את המכונות שמייצרות את המכונה, את הנעליים, גם את זה צריך להכין. אני צריך ללכת לחרוש, לזרוע, את הכל לעשות. מההתחלה, מאלף. מה דעתך? אז עזוב, אין לי כוח. אני חושב שזה השוואה מתאימה? למה לא? למה לא? מה מפריע לך שהם לא מתאמצים לבד? כן, כאילו, הם לא מביאים את עצמם ולא מתאמצים. את שמעת מה דיברתי איתה קודם? מה דיברתי איתה קודם? כן, המקום שהוא לא נותן איזושהי תשובה. רגע, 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 לא נכון, לא נכון. תלמדי, תלמדי, עושים הפוך. אני נותן את התשובה, תזרמי עם ההיפוך. הרי גם אני יכולתי להתחמק אותו, איך שהיא שאלה אותי את השאלה, יכולתי להגיד לה זה לא נכון. אמרתי לה, אני אזרום איתה שזה כן נכון ואני אגיד על זה. ההיפוך. אוקיי. אז אני נותן מרשמים, כן. כן, מה הבעיה בזה? כשאתה הולכת לרופא, לא נותן מרשמים, אומר לך לך תייצר את התרופה לבד. אני לא באה אליך בתור רופא. לא, לא, אתם. אבל אני תורה. אוקיי, בתור מה? אני באה. לך לא נתתי גם מרשמים. נכון. את אפילו לא אמרת שיש לך מחלה. קשתי מרשמים. נכון, נכון. אז בתור מה? למה את באה? אני, האמת היא שבאתי לעשות בדיוק את מה שעשיתי, אני באתי כדי להתרשם. למה את רוצה להתרשם? כדי להחליט אם זה מתאים לי לא. עם מה מתאים לך? מה שקורה פה. ולמה את רוצה שזה מתאים לך? אם זה מתאים למה? האם מה שקורה פה מתאים לי לזה שאני רוצה? ולמה את רוצה שזה יתאים? למה את מצפה שזה יתאים? כאילו, מה הציפיות שלך עכשיו בודקת אם זה מתאים או לא מתאים? אז את רוצה להגיע, לא? זאת השאלה המהותית, לא? כן, בטח. לעבודת מודעות שאני עושה. עבודת מודעות? ולמה את עושה עבודת מודעות? שיגעתי את המודעת. מה זה איתה לך? לא, לא, חלטת אותה בכלל. אני אגיד לך משהו אחר, בסדר? כשאם אומר לך לשתוק, תתערב. ואני אומר לך לשתוק, תשתוק. אבל אם אומרים, תעשה הפוך. כן. אני צפיתי במספיק כתבי וידאו בשביל להבין שאני צריכה לראות את כל התהליך הזה של השאלות האינסופיות האלה, ולמה ומה ולמה ואיפה ואיפה. וזה לא מגיע לשום מקום בסוף, כאילו... אז מה? אני יכולה לעשות את זה עם עצמי... לאיפה את רוצה להגיע? מה את רוצה? את יכולה להגיד, מה את רוצה? מה את רוצה? בלי הסיפורים. אני רוצה... רגע, רגע, אבל תשימי לב... אני רוצה... רגע, אבל תשימי לב, שאמרת שלחנו לדבר, סיפרת מלא סיפורים. ככה... אבל מה לא סיפרת? מה אני רוצה? שאני אוהבת את עצמי.
שאלת מה אני? עכשיו אתה שואל. אבל היא צריכה מלכת חילה, מה אכפת לנו מהסיפורים? שמלאדם רעב, אומר, תקשיב, יש לך אוכל לתת לי? אתה יודע, תצפתתי, ראיתי שאתה נותן ככה, מה אכפת לך מהסיפורים? תגיד, תקשיב. אני רוצה ככה וככה, אתה חושב שאתה יכול לתת לי כן או לא? מה זה משנה כל הסיפורים מסביב? מה את חושבת? זה נקרא עבודת מודעות. תהיה מודע, מה אני רוצה? באתי לפה לספר סיפורים, באתי לפה לתצפת. מה את רוצה? תחשבי טוב. אני אשאל את זה במילים אחרות. אני יכול לתת לך הכל, אבל בתנאי. זה בדיוק מה שאני רוצה, את הכל. אבל בתנאי. אני אתן לך את הכל כפול שלוש. אבל בתנאי אחד. שאת מתחייבת שאם תקבלי את זה, את לא מבקשת יותר שום דבר מאף אחד. כאילו את אומרת, אני לא רוצה יותר כלום. תגידי לי מה את רוצה שאם אני אתן לך אותו, אני יכול לתת לך הכל. תגידי לי מה, אבל... מתחייבת, עכשיו, לעצמך, אם אתה נותן לי את זה, אני לא רוצה לשנות המציאות בפיפס, כאילו, אני לא משנה בתזוזה, כאילו יש לי דעת אדמה, לא משנה, נשאר במקום, okay. לא משנה שום דבר. אוקיי, תן לי ביטול רצון. ולא תרצי לשנות את זה. ביטול רצון, איך אני ארצה משהו? תתפלי. את לפי ההיסטוריה שלך, כבר היה לך בהתחלה, לא היה לך רצון בהתחלה, והנה ביטלת גם את הביטול רצון, וגם ממנו עשית עוד רצון. את רוצה לבטל את הרצון? למה את רוצה? מה זה רצון? את באמת רוצה לבטל את הרצון? זה באמת, את באמת רוצה את זה? בגלל השאלה הטריקית שלך, אז אני אקיד לך ככה, אבל לא, זה לא מה שאני רוצה. יפה, אז מה את רוצה? תקשיבי, תקשיבי. אם אחרי שניתן לך את מה שאת רוצה, תמשיכי לרצות, אז אני לא יודע אם אפשר להגיד את זה שזה מה שאת יודע, מה אני באמת רוצה? זה, אבל אם תיתן לי עדיין לרצות דברים, אז אני לא באמת רוצה את זה. כאילו, אני רוצה את זה, אבל זה לא פתר לי את הבעיות. נכון? אין לי בעיות. יש לך רצונות. שאיפות, מטרות, אותו דבר. יש פה שאלה. יש לי... אתה תמתין בזמן אחר. יש לי בעיקר רצון אחד. בעיקר? בעיקר. עם הסתייגות, יש לי רצון אחד, אבל זה בעיקר. שאר הרצונות, אתה יודע, אני קראתי על הרצון בספר. להיות קוראים. וככה, היה לי איזשהו דימוי, בדקתי את הרצונות שלי, והיה לי איזשהו דימוי, כמו זיקוקי דימוי. אתה יודע, שיש כאלה מרקיעים ככה למעלה, מתנפצים בו. בואי נתקדם בסיפור. איך שהתחילה להגיד, קראתי בספר, ראיתי שהיא עוברת לשלב הסיפורים, עכשיו היא גרבה לזיקוקי דינור, אמרתי, בואי נזכור אותה. אני קורא לזיקוקי דינור, זה כבר לא מספיק זיקוקי דינור, כבר יש כאלה, כבר עכשיו מפתחים את הסיפור. דברי, מה את רוצה? אני בן אדם שאוהב להפסיד דברים חשובים. עד כדי כך שאמרת אני מוכן להפסיד הכל, ואז קיבלתי את הדבר הכי חשוב. נכון. יפה. זה מה שאני רוצה. רק את זה? גם את זה? בעיקר את זה? בעיקר את זה. מה עוד את רוצה? זה מה שאני רוצה. זה מה שאני רוצה. זה? רק. לוותר על הכל. את רוצה לוותר על הכל? כן. למה את רוצה לוותר על הכל? כי אני רוצה לוותר על הכל. למה? אני רוצה לקבל את הדבר החשוב הזה. זה ייתן לך משהו אם תוותרי על הכל? מה זה ייתן לך? זה ייתן את הכל. אם תוותרי על הכל, את לא יכולה לקבל את הכל כי ויתרת עליו. אני אקבל יותר טוב. לא, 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 תקשיבי, תקשיבי, טוב, טוב, תקשיבי, תקשיבי. אם את מוותרת על הכל... מה היא רוצה? תקשיבי. אם את מוותרת על הכל, כשאני שואל אותה למה, היא בעצם אומרת מה היא רוצה. לא, לא, זה לא דבר. תקשיבי, אם את מוותרת על הכל, אי אפשר יותר לתת לך שום דבר. תקשיבי טוב טוב, לא משנה מה יתנו לך, את לא תוכלי ליהנות מזה. אני מוותרת על הכל, אוקיי? כן. מה זה ייתן? אז אתה לא צריך לתת לי אחרי זה. לא, מה לך זה ייתן? תראי, אנחנו בודקים את הרצינות של המבקשים. עושים בדיקה, לא יודעת כמה רצינות. אנחנו עושים תחקור, תשאול. מה זה ייתן לך? את רוצה לוותר על הכל? כן. למה לך לוותר על הכל? תגיד, אני רוצה לוותר על הבעיות, למה לוותר על הכל? לא, לא, על הכל. הכל? גם על הדברים הטובים? הכל, כל דבר ש... גם על הדברים הטובים את רוצה לוותר? על הבריאות שלך את רוצה לוותר? לא. אני רוצה לוותר על הכל, על הכל. בשנייה, על הבריאות שלך. על הכל. מה? אתה שם אני מת על הראש, אני מודדת על הכל. אתה יכול? אני לא רוצה. אוקיי, לא רוצה, סבבה. לא בסדר.
כי הוא אומר, אם אני אבטר על הכל, אני יודע לייצר עוד משהו, אבל אם הוא יוותר, הוא גם לא ירצה את זה, אבל לא משנה, זה כבר סיפור אחר, אנחנו עוברים בסיפור. אוקיי, מה איתך? אבל אני אמרתי לא, כך שאני עוד לא מסוגלת לוותר על הכל, זה בדיוק מה שאני צריכה את זה. את רוצה? אז את לא יודעת, מה, איך את אומרת, אני רוצה לוותר על הכל, אבל לא על זה ועל זה? לא, לא, אתה לא מבין. אני אומרת שאני רוצה... שתעזור לי לרצות לבטר על הבריאות. עכשיו אתה שאל אותי, עכשיו אתה שואל אותי, את רוצה לוותר על הבריאות? אני אומרת לך לא. אבל אני אומרת שאני רוצה לוותר על הכל. למה לך? אני מנסה להגיד אותך, למה את רוצה את זה? זה כבר... את רוצה להגיע... אני יודעת מה תהיה אחר כך. תקשיבי, תקשיבי, אני לא סומך עלייך. זה עניין שלך. תקשיבי, אם זה עניין שלך... אשמח לקודם להבין את זה. שנייה, שנייה, אם זה עניין שלך, אז תנסי למצוא לצלך פתרונות. את רוצה שאני אגיד לך פתרונות? תספרי לי מה העניין שלך. קו הזמן, זה משטר קשוח. את תסבירי מה את רוצה? דמוקרט הזה לא. את תסבירי מה את רוצה? כן. ואם אני אחשוב שאת אשת אמת, נשקול. אם לא, גם נשקול, כנראה שלא ניתן. קו הזמן. רבי נחמן אמר, יש בעולם הרבה דברים שהלכו לאיבוד. כל אחד הלך לאיבוד משהו, והוא אומר שמי שמוצא את עצמו, אחרי שהוא מוצא את עצמו, אז הוא הולך ומחפש בזמנה פנוי את מה שלך לך לאיבוד, את מה שלך לך לאיבוד. ואחרי שמצאת מה שלך לך לאיבוד, עכשיו מה נעשה בשאר הזמן? בוא נבדוק מה, הוא הלך לו לאיבוד, בוא נבדוק, עכשיו אתה הולך, אתה אוסף אצלך, יש לך בבית כזה מחלקה, מה הלך לו לאיבוד, מה הלך לו עכשיו? רק לראות, או שאתה הולך גם למלות? לא, עוד פעם. מה אני רוצה למלות? אתה אומר שאתה הולך, כשאתה חושב שאתה מגעת, כאילו... אחרי שאתה מצאת אותו, שמה נמשיך לעשות, בוא נבדוק מה הלך לו לאיבוד, מה הלך לו לאיבוד, נמי לחפש עוד דברים. לא, מה שאתה הולך... אני נגיד מסתכל עבור, מה הלך לו לאיבוד? אתה שמעת משהו? כן, תמשיך. אתה אמרת מה לא הלך לאיבוד, אתה רק רואה מה הלך לו לאיבוד, או שאתה גם מוצא או זה... מחפש, מחפש. לא, נגיד ומצאת מה הלך לאיבוד. שומר בארון. לא מוביל לך. אני מסביר לך. אני סוף סוף שאלתי שאלה. אז תסביר את השאלה, תסביר. בוא תגיד לשאלה, הגעת, מצאת את עצמך. לא הגעתי, אם מישהי הגעת. הגעת, מצאת את עצמך, לא חסרת למשל. כמה אתה אמרת, מה שאני שם לעשות, תפילה בי נחמן, שהוא אמר, אז אתה הולך לחפש מה לאחרים הלך לאיבוד. נכון. בוא נגיד, מצאת מה לי הלך לאיבוד, נכון? הסתכלת עליי? אמרתי, זה מה שהלך לאיבוד. אבל רק דבר אחד יכול ללכת לי לאיבוד. בסופו של דבר. כאילו, מה הלך לי לאיבוד? האמת? או... מאיפה אתה יודע? להגיע לאיבוד. אתה יודע מה הלך לך לאיבוד? אבל תזרום עם השאלה, נניח. איזה אישון, באמת. אבל יש לי את הכוח. עד שלא יהיה. מה שאתה רק רואה, אתה רק מזהה מה הלך לו לאיבוד? שאתה גם אתה עוזר לו. אבל זה בדיוק מה שבאתי להגיד, זה בדיוק מה שרציתי, זה הגיוני שאני גם ממשיך את הסיפור. אז אתה אומר, בזמנך פנוי, מה נעשה? אתה אומר מישהו ברחוב, אומר, מה הלך לו לאיבוד? איפה הוא, למה הוא מחפש? אתה אומר, כנראה לך משהו לאיבוד. כן, בוא נפתח את זה. אתה הולך, אתה יוצא לעולם, אתה אומר מישהו מתאמץ, מתאמץ, מתאמץ.